עכשיו השאלה היא כזאת, מה תשיב לאפיקורוס? דע מה שתשיב לאפיקורוס, נכון? מה זה אפיקורוס? אם אחד נגיד כופר באלוהים, שואל לך שאתה צריך לדעת מה להשיב לו. עכשיו, אם מישהו מתעניין בנושא אמונה, יש אלוהים, אין אלוהים, מה תשיב לו? מה צריך להשיב למי ששואל, יש אלוהים או אין אלוהים? מה התשובה? מה אתה רוצה? אז מה אמרנו? שואל אותה, למה אתה שואל? למה אתה שואל אם יש אלוהים או אין אלוהים? מה זה משנה לך אם יש אלוהים או אין אלוהים? אז הוא יגיד, כן, אני רוצה לדעת, שאם יש אלוהים, אז אני רוצה מה אני צריך לעשות. למה חשוב לך לדעת מה אתה צריך לעשות? כי אז אני ארגיש שלם עם עצמי. אז תגיד, אני רוצה להרגיש שלם עם עצמי, איך עושים את זה? אם נגיד למסקנה שיש אלוהים, בוא נראה, נבדוק. בוא נבדוק מה זה שלם עם עצמי ומה זה תלוי. אפשר להיות שלם עם עצמך, אי אפשר להיות שלם עם עצמך. אני אומר שהפוקוס שלך בבוקר שאתה קם, צריך להיות מה אני רוצה, ואיך אני משיג את זה. האם יש דרך להשיג את זה, ואם כן, איך אני משיג את זה. מה אתה חושב? ואני אומר, לא להתעסק בשאלות הפילוסופיות של אלוהים, אלא אם כן, תהיה חייב להגיע אליהם. תראה, בסופו של דבר, אתה בכל מקרה עושה את הכל בשביל שאתה חושב שזה סלחה טוב. עכשיו, השאלה אם אתה מעמיד פנים, כי אם אתה אומר, לא, אני בכלל לא מחפש את הטוב, אני בכלל מחפש את האמת. אז אתה מתחיל לשחק אותה כאילו אתה באמת מחפש את האמת, מתחיל להסתבר בשאלות פילוסופיות, יש משמעות, אין משמעות, מי ברא, למה ברא, מה הוא רצה, למה הוא רצה, מה זה עניין שלך, מה הוא רצה, למה הוא רצה, מה זה קשור אליך, אתה עכשיו, אם תתברר לך שאלוהים רצה לברוא את העולם, כי משהו. איך זה פתר לך את הבעיה עכשיו שרע לך בבוקר, מה זה קשור? זה חלק מהדברים שראים לי... כי הוא רצה, כי קרה ודרה. איך זה פתר, זה עדיין מה, לא רע לך יותר, כי הוא רצה. נגיד שמישהו מרביץ, אה? יכול להיות שגם לך יותר רע. אם תבין למה הוא עושה רע, זה אומר בכך שיהיה לך יותר טוב. אם רע לך, ותבין למה עושים לך את זה, זה בכך הוא אומר שיהיה לך יותר טוב, אולי לך יותר רע. יש אמירה, אין שמחה כהתרת הספקות. נכון. ויש משפט שאומר, אין שמחה כמי שלא נכנס לספקות מלכתחילה. מכיר את המשפט הזה? איפה כתוב אין שמחה כהתרת הספקות? יפה, אז אני אומר לך שכתוב אין שמחה, אלא מי שלא נכנס לספקות. תקשיב פרקטית, יש לך הרבה ספקות בחיים, יש לך לדוגמה ספק, נגיד, תראה, מצד האמת, יש הרבה ספקות בחיים, לדוגמה יש לך ספק, נגיד, כמה נמלים יש בכדור הארץ, אתה יודע כמה נמלים יש בכדור הארץ? אתה יודע? כמה נמלים? אתה לא יודע, יפה, אז איך יכול להיות הספק הזה לא מטריד אותך? אני אומר שאתה לא חייב, כדי, אם רע לך מהספק, אתה לא חייב לצאת ממנו על זה שאתה מגיע לתשובה, אתה גם יכול לצאת ממנו על זה שאתה אומר, זה לא משנה לי. בן אדם יכול, דוגמה, אם נגיד כמה נמלים יש בכדור הארץ, אתה לא יודע. רע לך מזה. מצד האמת, בתת מודע כן, אבל בפועל אתה לא חושב שרע לך מזה. לומד, יש אלוהים, אין אלוהים, יש משמעות, אין משמעות, זה כן נראה לך. למה? אתה רוצה לדעת את זה. אתה אומר, אני רוצה לפתור את זה, כן שמחה כהתרת הספקות. מצד שני, יכול להיות שתיכנס פנימה, למה בכלל יש לי ספק? אז אולי תראה, וואלה, זה באמת מה אכפת לי, מה אכפת לי משלם אלוהים, מה זה משנה בכלל? אני מנסה לטעון שהשאלה, להתחיל בשאלה אם יש אלוהים או אין אלוהים, זה שגוי. צריך להתחיל בשאלה מה אני רוצה, מה אני רוצה, קודם כל להבין מה אני רוצה בכלל. אם נגיד תשב עם עצמך, תשאל את עצמך מה אני רוצה, ותגיד למסקנה שאתה לא רוצה כלום. אז אחר כך אכפת לך אם יש אלוהים או אין אלוהים. אם לדוגמה תגיד למסקנה שמה שאתה רוצה זה להרגיש רק טוב, ואין אפשרות כזאת. זה עוזר לך אם יש אלוהים או אין אלוהים. אם תגיד למסקנה שמה שאתה רוצה, זה לפעמים לסבול, לפעמים ליהנות, ותראה שיש לך את זה. אז אתה כבר טוב לך, אז אכפת לך אם יש אלוהים, אין אלוהים. כאילו, איך אלוהים משתרבב לסיפור בכלל? אם יש גן עדן, זה יכול לסבול. מה? תראה, למה הכניסו לסיפור את גיהנום וגן עדן? למה הכניסו לסיפור את גיהנום וגן עדן? למה הכניסו? הרי בתורה הרי לא מוזכר גיהנום וגן עדן. מוזכר, אם לא תשמור מצוות, לא ירד גשם, והבהמות שלך ימותו. אם תשמור מצוות, יהיה לך הרבה בהמות, והחיטת תצמח, ויהיה לך גשם, נתתי גשמכם בעיתם. נגיד. לא, אפשר להגיד לך שגן עדן יש שם, אתה יודע, את לעת החרב המתהפכת, שיש לו להתענן. כן, אבל לא כתוב אם תעשה מצוות קבל גן עדן ואם לא כתוב את זה.
יפה, אז למה הוסיפו את זה למשוואה? כי רצו, כי אמרו, אם אין גיהנום וגן עדן, בשביל מה אכפת לי מה אמא אמר? כאילו, מה זה עניין שלי מה שהוא אמר? נגיד שאבא שלך אומר לך, ואני גידלתי אותך עד גיל זה וזה, ואני מבקש שתעשה ככה וככה. הוא אומר, נכון, גידלת אותי עד גיל זה וזה, ועכשיו אני אחראי לגורלי. כאילו, מה אתה חושב, שאם גידלת אותי וזה וזה, מה, אני עכשיו צריך לשרת אותך? מה קרה? מה, אני הכרחתי אותך לגדל אותי? אני ביקשתי לך לגדל אותי, ביקשתי לך להביא אותי לעולם? מה אתה רוצה? מה אתה חושב? בסדר, אני כאילו מחויב לך, מה קרה? מה הסיפור? מה, אני עובד אצלך? נגיד שאלוהים אומר, אתה יודע, אני בראתי אותך, נתתי לך לראות, נתתי לך אוויר ללשום, נתתי לך זה, עכשיו תעבוד אותי. למה, מה קרה? מה, אני ביקשתי ממך ואני צריך בתמורה לתת משהו? לא ביקשתי זה בכלל. מצד שני, גם מה שאנשים שוכחים, נכון שנתתי לך עיניים לראות, ונתתי לך אוזניים לשמוע והכל בחינם, מצד שני גם נתתי לך מחלות בחינם, נתתי לך פחדים בחינם, נתתי לך סבל בחינם, נתתי לך רעב בחינם, גם את זה נתתי לך בחינם. זה כמו אבא שאומר לילד שלו, 20 שנה מגדל אותך ודואג לך, אבל גם 20 שנה מתעלל בך, תעבוד אותי. מה קרה? אתה גם מתעלל בי, לא רק דואג לי. הרי אם אלוהים רק היה דואג לך, היית אומר, אוקיי, עכשיו אני פנוי, אין בעיה, אני סיימתי, הכל טוב, מה אתה רוצה, אני אעשה רע. אבל הוא גם ברא אותך, וגם עושה לך מספיק בעיות, ואתה אומר, עזוב, אתה אבא מבולבל. אתה עושה גם טוב, אתה עושה גם רע. עכשיו אני צריך לפתור את הבעיות שלי בעצמי, כי עליך אי אפשר לסמוך. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שהמיקוד צריך להיות ברצון. הפוקוס הוא לא אם יש אלוהים או אין אלוהים. הפוקוס צריך להתחיל מה אני רוצה. מה אני רוצה? מה עומד מאחורי הרצון הזה? מה אני רוצה? מה באמת אני רוצה? מה אם אני אשיג אותו יהיה לי טוב? מה, גן עדן? אם כן, בוא נראה איך מגיעים לשם. להתקרב לאלוהים? בוא נראה איך מגיעים לשם. להתרחק מאלוהים? בוא נראה איך מגיעים לשם. מי החליט שצריך להקשיב לאלוהים? לפי איזה פרמטר הוחלט צריך להקשיב לאלוהים? למה? כי הוא ברא את העולם? אז מה? אולי הפוך. מי החליט את זה? לפי מה שאני מבין ממה שאתה מלמד, כל מה שאנחנו נמצאים בו זה בעצם סוג של משחק. זאת אומרת, בידך הבחירה להסתכל על משהו אם הוא טוב או אם הוא רע. כמו אלוהים, לבחור באמת, איך להסתכל על זה, אוקיי? נניח, נו. אז לכאורה, אין גם משמעות בעצם להמשיך. אתה יכול עכשיו לקפוץ מהחלון? לא יודע אם יש משמעות או אין משמעות. מה אתה רוצה? מה אכפת לי? מה אכפת לי מהפילוסופיה הזאת? אתה רוצה משהו? אתה רוצה, הקיר רוצה משהו? כי יש פה קיר, הוא התלונן, שמעת אתה מתלונן לאחרונה? אני רוצה סיבה, למה להמשיך למשחק? למה אתה רוצה את הסיבה הזאת? רע לך פה? יכול להיות טוב גם אם אני לא אמשיך למשחק, כאילו זה לא קשר רע. מה אתה, מה אכפת לך להמשיך את המשחק או לא? מה זה משנה לך? מה אתה רוצה? אתה מסכים איתי שאם לא לך רצון, לא אכפת לך להמשיך להפסיק? אני צריך להגיד את ההיגיון פה, כי מצד אחד אתה אומר... הגיון של מה? של להמשיך את המשחק. למה אתה רוצה לדעת איך להמשיך את המשחק? מצד אחד אתה אומר לי שאין הבדל, מצד שני אתה אומר שאתה מוכן להמשיך את המשחק. מה אכפת לך אבל? מה זה קשור אליך אם יש היגיון עם מניגון? מה זה עניין שלך? אני יכול להחליט את זה לגבי עצמי, אני רוצה להמשיך את המשחק או לא? בשביל מה אתה צריך להחליט את זה? מה, לא טוב לך במצב הקיים? נגיד שלא טוב. אז יפה, אז תגיד, תקשיב, לא טוב לי במצב הקיים, מה לעשות? מה אתה הולך לי, נרותנה? אני רציני. הקיר, אכפת להם יש משמעות, אין משמעות? הוא קיר. האוויר שנמצא פה בחדר, אכפת להם יש משמעות, אין משמעות, הוא אוויר. מה אכפת לך אם יש משמעות, אין משמעות? כי לא טוב לך. אז מה עושים כשלא טוב? למה לא טוב לי? בוא נראה איך פותרים את זה. מה אכפת לי יש משמעות, אין משמעות עכשיו? מה אוקיי? זה חוזר לשאלה מה אתה רוצה, זה חוזר לשם, שים לב שזה חוזר לשם. השאלה הזאת מה אתה רוצה היא שאלת מפתח. היא לא שאלת מפתח, היא המפתח של כל השאלות, כי מה אתה רוצה? סתם, זה לא באמת השאלה האולטימטיבית, אבל בעיקרון, מה אתה רוצה? מפה מתקדמים, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, בשביל מה להתאמץ? בשביל מה, אולי אתה רוצה לגלות שאין משמעות? אולי אתה בכלל רוצה לסבול ועדיף שלא תמצא את אלוהים, כי אם תמצא אותו לך טוב. בן אדם אומר, אני רוצה להגיע לגן עדן, אני אשמח, מה? אני אשמח שהוא חושב שהוא רוצה שיהיה לו טוב. מי החליט? אולי אני בכלל בתת מודע רוצה שיהיה לי רע. אני רוצה לדעת בוודאות אם יש משהו. על זה, איך שזה, מים. הוא אמר מה שהוא רוצה לדעת, אם יש משהו... כן, אבל שאלתי אותו למה הוא רוצה. הוא רוצה לדעת אם יש משמעות או אין משמעות. אתה חושב שזה מה שהוא רוצה? זה באמת מה שהוא רוצה, ואם הוא ידע אם יש משמעות, אין משמעות, יהיה מאושר? כן. באמת.
כן. אבל יכול להיות שתגלה שיש משמעות, ותגלה שהיא משמעות רעה. בסדר, עדיין אני משמעות. זהו, אתה עכשיו מגלה משמעות, משמעות אין לך, אתה מרוצה, לא אכפת לך מה גילית, גם גילית שמשמעות החיים היא שיש שטן שהוא מנסה להתעלם בך, תראו, אם גילית זה משמעות החיים, אני לא מתלונן יותר על כלום. כן. באמת? כן. איך זה יכול להיות? מה, כן, כמה אתה מעמיד פנים? בסדר, אולי זה, אחרי יום יומיים אני ארגע וזה, אז הדברים הכי מפריעו לי, נכון? אתה יודע, עכשיו מפריע לי משהו אחר, עכשיו מפריע לי שכואב לי הרגל. נכון, אבל הדבר הזה נקודתית, הוא מאוד מפריע לי. אה, נקודתית, נקודתית. כמו שיש לך הרבה רצונות, אז זה אחד הרצונות ש... אז אתה בכלל אומר ששאלת משמעות החיים היא אחד מהרצונות, כמו שמפריע לי הטמפרטורה, מפריע לי שאלת משמעות החיים. נכון, אז אני אומר, יפה, אוקיי. אז אני אומר, בוא תגדיל ראש, תקיף את כל הרצונות בעיגול. ותגיד, אוקיי, אני רוצה להבין מה זה הרצונות האלה. מבין מה אתה אומר, אם אתה אומר, מה אתה אומר עכשיו? אתה אומר, נכון, הרצון להבין, יש אלוהים, אין אלוהים, זה רצון. כמו שיש לי רצון לאכול משהו, ויש לי רצון לזה, אני רוצה לדעת, אם יש אלוהים, למה? אני גם, כמו שאני רוצה טמפרטורה מסוימת, אני רוצה ידע מסוים. אבל אני אומר, אם אתה פיקח, במקום להתמקד ברצון רצון, קח את כל הרצונות, תקיף אותם בעיגול, שואל את עצמך, אוקיי, בוא נבין מה זה הרצונות האלה, מה זה החסרונות האלה, מה הם? בוא נראה איך משיגים אותם. מה אתה חושב? מה אתה אומר? אני מזכיר לך שאם לא היו לי את הרצונות האלה, הייתי מרגיש טוב. לא, או לפחות לא היית מרגיש רע. אני אומר שהמחקר שלך, המחקר צריך להתמקד בחקר הטוב והרע. לא בחקר יש אלוהים או אין אלוהים, בחקר הטוב והרע. הכל צריך להיגזר לפי טוב ורע. מה שאתה יותר בטוח מיש אלוהים, מה שאתה יותר בטוח מאין אלוהים, מה שאתה יותר בטוח ממצא, זה בטוח שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. בוא נגיד, זה שאתה רוצה להרגיש טוב, יותר בטוח לך גם בן אדם דתי, נגיד, שהוא הכי מאמין באלוהים, זה שהוא רוצה להרגיש טוב, זה יותר בטוח לו מזה שיש אלוהים לצורך העניין. וזה שאתה רוצה להרגיש טוב זה כאילו אוניברסלי כזה, זה כאילו אף אחד אף פעם לא אמר אחרת, זה גם הגויים יודעים, זה אתה לא צריך להאמין באלוהים שלה שאתה רוצה להרגיש טוב. אפילו אלוהים, כשהוא רוצה להפעיל אליך מנוף לחצים לגרום לך להאמין בו, הוא משתמש בטוב וברע שלך. זה גם כן סוג של מעניין, כאילו אלוהים משתמש באלוהים אחר כדי להגיד לך להאמין בו. נכון, נכון שאתה מפחד שם מהרע? נכון שאתה רוצה שם את הטוב? יפה, תקשיב לי, נסדר לך את הטוב ואת הרע שם. זה כאילו מה הוא אומר, זה האלוהים האמיתי, אני אקרב אותך אליו. אתה מצליח לראות את זה ככה? מה אתה רואה? בסופו של דבר... גם אלוהים אפילו שהוא ביקש מבני ישראל להאמין לו, מה הוא אמר? אני אדוני אלוהיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים בית עבדים, נכון? כאילו אני עשיתי לך טוב, נכון? עכשיו בתמורה תשתחווה לי, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כי אם הוא ישר היה בו ואומר, תקשיב, אני אלוהים, אל תאמין לאחרים. למה? אני אלוהים, אני הוצאתי לך במצרים, נכון? היה לך רע, נכון? אתה ראית את הניסים שעשיתי לך, בזכותי אתה פה וזה, נכון? ועכשיו כשה... רגע, בואי לכם תאמין למישהו אחר. זאת אומרת שמה בעצם הוא מפעיל עליך לחץ דרך הטוב והרע שלך? זאת אומרת, יש אלוהים שהוא טוב ורע, ואתה מאמין באלוהים הזה של הטוב והרע. ועכשיו אתה כאילו צריך להאמין לאלוהים הקלאסי, היהודי, התנכי, דרך הטוב והרע. יותר מזה, גם אלוהים עצמו כשהוא בתורה, כשהוא מנסה להגיד לך להקשיב למצוות, שאומר לו, ואם לא תקשיב למצוות שלי, אני אניש אותך ככה וככה. מה הוא בעצם אומר? נכון שאתה מפחד מה הוא שם יותר ממני? זהר, אם לא תקשיב לי, אני אשלח אותך, אני אשלח אליו לך את ההוא שם. זאת אומרת שבסופו של דבר, למי שמעת? להוא ששם, לא לאלוהים. זאת אומרת שהאלוהים שלך, אפילו בתפיסה הדתית, האלוהים שלך הוא הטוב והרע. איך אני יודע? כי גם בתפיסה הדתית, אלוהים ממנף את הכוח שלו דרך הטוב והרע שלך. אלוהים בתורה לא אמר, תקשיב, אני אלוהים כי אני בראתי אותך. כי אני בראתי את העולם. בשום מקום בתורה לא כתוב, אני אלוהים שבראתי את העולם, ולא יכול להיות שאין לך, ולא יכול להיות שתחיה בלי תכלית, ולכן, ולכל הוראות, ולכל מוצר יש הוראות יצרן, והנה הוראות יצרן. זה לא כתוב שם. כתוב שם בכלל דברים אחרים. אלא מה, שכשהרבי ראה שהטענה שאומרת, אם לא תקשיב לזה, יהיה לך רע, לא עובדת, אז הוא אומר, טוב, בוא נמצא את טענה חדשה. אבל הטענה של אלוהים מלכתחילה, אפילו אלוהים עצמו בתורה לא אמר, תקשיב לי, כי לא ייתכן שתחיה בלי תכלית. כי אם לא תקשיב לי ולא תדע מה לעשות, אז חייך יהיו רקנות. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר, תקשיב לי, כי אתה חייב להכיר תודה על זה שאני נתתי לך לראות ולשמוע וזה. הוא לא אמר את זה.
הוא אומר משהו אחר, אני עשיתי אתכם במצרים, תראית את ההוכחות שעשית, אתה זוכר שהיה שם דם, אתה זוכר שלא לך הסבר, אני עשיתי את זה. זה כמו שאתה בא למחשף, קרה לך ככה, נכון? אתה יודע איך זה קרה? לא, זה אני עשיתי. כי זה אותו דבר. רגע, נכון שרד שם אבנים מהשמיים? ירד, נכון? אתה ראית אש כזה? אתה יודע איך זה קרה? לא, יפה. מי עשה? אני עשיתי. יפה, עכשיו בבקשה, תשתחווה לי, זה. ואם לא, אוי ובא, אני שולח עליך את הדבר ואת השכין ואת הברד ואת ה... זאת אומרת שבעצם הכוח של, של האלוהים עליך הוא דרך האלוהים שעלך כבר קודם. קודם היה לך אלוהים שהוא הטוב והרע, שהוא הרצון שלך בסופו של דבר. ואלוהים מפעיל עליך מנוף לחץ דרך האלוהים הקודם שלך. זאת אומרת, כאילו אלוהים אומר לך, שנינו מסכימים שאתה מאמין בו, נכון? אני אקרב אותך עליו יותר. מה אני בעצם בא לומר? שגם התפיסה הדתית, אלוהים בעצם מטרתו לעשות לך טוב. ואתה מתקרב אלוהים כדי לעשות לעצמך טוב. אם נגיד מתן תורה היה הפוך. תקשיבו, אני עשיתי לכם את כל הצרות, אני שלחתי לכם לבית עבדים, ואני גרמתי לכך שהתעללו בכם 400 שנה, ואני גרמתי לכך שחסלו את המשפחה שלכם, כמו בשואה, ואני גרמתי לכך שיהרגו את המשפחה שלכם מול העיניים, ושיקחו לכם את הילדים וישחטו אותם, וזה וזה, ועכשיו תאמינו בי. מה קרה? ואם בתורה כתוב תקשיבו, ואם תקשיבו לי, אני אשלח עליכם מכות ברעד וזה וזה וזה, תקשיבו לי. מי יקשיב לו בכלל? אז מה הוא עשה? הוא אמר, תראו, אני לוקח קרדיט על הדברים הטובים שקרו. מי הוציא אתכם? אני. מי הכניס אתכם? אני? מה פתאום? אתם נכנסתם לבד, אני הוצאתי. הרי אני עושה הכל, חוץ מהדברים הרעים, אוקיי? את הדברים הרעים אתה עושה, דברים הטובים אני לוקח את הקרדיט, עכשיו, בבקשה תקשיב לי. זה נשמע כאילו כל כך מטופש, לכן... אה, יכול להיות שהמעשים הרעים... לכן הוא גם לא... בסדר, אז המעשים הטובים שלי ידאגו לי, והמעשים הרעים... אם אתה אומר שהעונש זה על המעשים הרעים, אז אני אעשה את המעשים הטובים לבד, למה אני צריך אותך? למה אני צריך מערכת חוקים חדשה? הוא לא אמר להם, יצאתם בזכות מעשיכם הטובים. הוא אמר, יצאתם בזכותי. אני עשיתי לכם חסד, לקחתי גוי מתוך גוי, נכון? אתם הייתם בכלל עובדי אלילים, אני עשיתי לכם חסד. אז למה הכנסת אותנו לשם? לכן, גם בתורה, שזה תשובה, זה שכל גדול, לכן גם בתורה, אלוהים לא מופיע כזה שברא את העולם. זאת אומרת, למרות שכתוב אלוהים ברא את העולם, אבל ברוב התורה לא מתייחסים אליו כאל בורא עולם. מתייחסים אליו כזה שהוציא אתכם במצרים, הוציא אתכם במצרים, למה? כי אם אלוהים בתפיסה התנכית היה זה שבורא את העולם ועושה את הכל, אז הוא גם אחראי על הרע, אז הוא גם אחראי על העבירות, אז הוא גם אחראי על הגיהנום. אז כאילו מה שייך להגיד, לך לטוב ולא לרע, הוא עושה את שניהם. מה שייך להגיד, אם אלוהים היה נתפס כזה שמהווה את הכל, כאנרגיה שעומדת מאחורי הכל, מה שייך להגיד, אוקיי, בבקשה תתקרב לאנרגיה הזאת ולא לאנרגיה הזאת. מה קרה? מה הסיבה? לכן מראש כדי ליצור משחק של תורה, של מצוות, אמרו לך לא, אלוהים הוא לא סך כל הדברים. הוא אחראי על הדברים הטובים, על הדברים אחראים אחראי השטן. מבין? לא משנה, מישהו אחר אחראי. עכשיו תקשיב לאלוהים כדי שהוא יציל אותך מהשטן. אבל זה די מטופש, זה כאילו כמו נגיד שמישהו לוקח מקל, מרביץ לך, אומר לך, תקשיב, אתה לא רוצה שהמקל הזה ירביץ לך, נכון? תקשיב לי. אבל לא מרביץ לך עם המקל, הרי מי שלח את השטן? הוא. אז כאילו מה אומר לך, תקשיב, אתה לא רוצה שאני אברת השטן, אשלח אותו לך ועשה לך רע, תקשיב, אני לא אשלח עליך את השטן. זה לא כאילו, מה אני כאילו שאומר לך, תקשיב, אתה לא תקשיב ואני אתעלל בך? מה, כאילו, מה אתה רוצה בכלל? דיקטטור. הרי הוא ברא את השטן. מי ברא אותו? הוא. מי מנהל את השטן? הוא. מי אחראי על מה שהשטן עושה? הוא. בין באופן ישיר, בין באופן עקיף. תגיד, הוא לא אחראי באופן ישיר. אוקיי, אתה אבל ברא אותו? קח אחריות. אז מה אתה אומר? כאילו, אז מה אלוהים אומר, תקשיב, עשיתי בג, בראתי שטן, עכשיו הוא יצא מהפרופורציות. אם תקשיב לי, נשמור עליך מפניו. אם אתה יכול לשמור עליי מפניו, כבר תבטל אותו וזהו. תבטל את הרע וזהו. לא, אבל אז אתה תתבייש. אוקיי, וואלה, איזה טענה חכמה. אז אולי גם תבטל את הבושה, ואז אני לא אתבייש. אלוהים יתבייש בזה שהוא שלם? לא. אז אולי, בבקשה, תעשה שגם אני לא אתבייש בזה שטוב לי. אין אפשרות בלי רע. אלוהים הוא רק טוב, נכון? אז למה הוא לא יכול לעשות רק טוב? לא, הוא חייב שאתה תתאמץ וזה. למה? מה הסיבה? אם הוא רק טוב, למה אני הולך לעבוד? מה אני מנסה לומר? אתה עובד בגלל ההבנות ואתה חי על חשבונות. זה אמרנו קודם. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שגם התפיסה הדתית, אפילו בזמן התנ"ך, נגיד למה המציאו את ארבע מיתות בדין? למה היה סקילה שרפה בחנק? למה? ענישה, חלק מההרתעה. נגיד לדוגמה, אמרו יום שבת צריך לנוח. אחד אמר, אני רוצה לנוח, רוצה לעשות מדורה.
רוצה לעשות על האש. אמרו לו, לא, אתה לא תנוח, קושש עצים. אמרו לו, לא, אתה עכשיו תנוח בקבר. זרקו עליו אבנים. תמיד למה? כי אם לא הייתה את מערכת האנישה, אז אנשים לא היו מקשיבים. נגיד לדוגמה, נגיד עשו מתן תורה. תחשוב רק איך היהדות כמודל מדכאת את כל מי שחושב אחרת ממנה. נגיד נתנו מתן תורה. היו אנשים אמרו, וואלה, לא מאמינים, רוצים לעשות עגל. ישר ארדו, חיסלו אותם. מה חיסלו אותם? מה קרה? מה אכפת לך שהוא עושה עגל? לא, אסור שמישהו יכפור באלוהים. למה? מה הבעיה? מה, אסור שמישהו יגיד שהוא לא מסכים? חיסלו אותם. היו צדוקים, הוציאו אותם. היו קראים, הוציאו אותם. היו רפורמים, הוציאו אותם. כל מי שלא מסכים איתך, מוציאים אותם. ואז אומרים, וואלה, אנחנו כבר הרבה שנים מסכימים, הנה היהדות זה, אבל מה עם כל אלה שלא הסכימו לאורך כל הדרך? קורח, לא הסכים עם משה, ישר חיסלו אותו, בלע אותו האדמה. מה זה בלע אותו האדמה בינינו? חוסל בלילה, ואתה יודע איפה הוא, בלע אותו האדמה. נכון, והיו גם משמרות המהפכה, לא היה תרו את פנחס, ראה מישהו עושה משהו שלא נראה לו פדקר אותו. מה הסיפור? זה לא היה קטע של, למה דוקר אותו, תבוא, תחזיר אותו בתשובה, דבר איתו, תסביר לו. ברור שצריך מערכת האכיפה, נכון? למה צריך מערכת האכיפה? למה, אם יש עם, אבל אם יש... כל משטר זה חלק. אז אם זה כל משטר, יש גם את המועל שמורדים במשטר. בסדר, אבל זה לא ערך קדוש, אבל זה לא ערך קדוש. אתה לא חושב שמשטר הוא ערך קדוש. אם היית חי מתחת משטר פרעה, למה מישהו אומר לך, יש לי אפשרות לא לעבוד, היית אומר, למה פתאום אתה בוגד במשטר? אבל זה, אתה אומר לו, זה המשטר של אלוהים. אז מה אם הוא אלוהים? וגם משטר, וגם יש פה דיקטטורה, וגם כן זה, מה קרה? אם אפשר להתמרד, אם אתה יכול להתמרד, תתמרד. עכשיו יש פה עוד אבסורד. מה יקרה אם בן אדם שומר מצוות, ואחרי שהוא מת, הוא בא לבית דין של מעלה, ושולחים אותו ל... איפה? גן עדן. אז שהוא מגיע לגן עדן, הוא נהנה וזה וזה וזה, ואז אומרים לו, הפתעה. ואז עכשיו דופקים אותו בגיהנום. פתאום הוא רואה איך שהוא נכנס בגן עדן, יש כזה פיתויים, והוא נכנס, צ'ק, נופל לבור של גיהנום. אומר, מה, דפקו אותי, עבדו עליי. הוא אומר, אז מה, אני אלוהים, ככה אני רוצה. מה הוא יגיד? יש מישהו שחזר מגן עדן ואמר, היה לי שם טוב? אבל לא רק שאין מישהו שחזר מגן עדן ואמר, היה לי שם טוב. אתם, בסיפורים יש הרבה אנשים שחזרו מגנום, לא, בסיפורים יש הרבה אנשים שחזרו מגנום ואמרו, היה לי רע. זאת אומרת, רע לא קשה למצוא אנשים שיספרו. בואו נמצא את ההוא שסיפר, אתם יודעים, הייתי בגן עדן והיה לי שם טוב. לא, זה גם אני חושב משהו. בגן עדן היה לו טוב? לא, זה איפה הסיפור. אמר, היה לי שם מאוד כיף, גם יש אנשים שגם חזרו מחוץ לארץ, אמרו לי, הם מאוד טוב. אתה יודע, מה ההבדל? גם קולומבוס אמר, נסעתי וראיתי עונה, בא לי טוב, כמו חזרתי מהעולם הבא. אלא מה? שאתה אומר נכון, אבל זה רק הנאה זמנית, ויש לו חסרונות. מה שונה לרדוף אחרי הנאה של גן עדן מלרדוף אחרי הנאה רגילה? מה ההבדל? הרי אם אתה פה ואתה חוקר את הנושא של טוב ורע, אתה יודע שהטוב והרע תלוי ברצון, ואתה לא יכול ליהנות בלי חיסרון, לכן אין שום משמעות לגן עדן. ואז מה? הגעת לקטע של הרצון, ואז מה? לכן אין שום משמעות לגן עדן. בסדר. לפי מה שאתה מסביר, הגעת לזה שיש רצונות, אוקיי? יותר מזה, אני רק רוצה להוסיף עוד דבר ברמה הלוגית. לא רק שאף אחד לא חזר מגן עדן ואמר, היה לי שם טוב, אל תשאלו כמה כיף פה, ורק טוב פה ואין פה שום חסרונות. יותר מזה, גם אף אחד לא יכול אפילו לדמיין שיום אחד יהיה לו טוב בלי רע. ולכן, מאחר שאתה אפילו לא יכול לדמיין שיהיה לך טוב בלי רע, לכן מיותר לרדוף אחרי גנום בגן עדן. מה אני מנסה לומר בכל הסיפור הזה? שהשאלה, התשובה, נגיד שהפוקוס צריך להיות מה אני רוצה ואיך אני משיג את זה. קודם כל בוא תגיע לוודאות לגבי מה אתה רוצה. אין טעם להתחיל לייצר את המוצר ולהשקיע 5 שנים, 10 שנים בפרויקט אם אתה עוד לא בטוח מה אתה רוצה שיצא בסוף. לא, בוא נתחיל ליצור ובמשך השנים נראה אם רצינו את זה. מה הטעם? אני אקום ויתאמץ ואשקיע וזה וזה וזה, בסוף נברא אני רוצה משהו אחר בכלל? מה ההיגיון? שלב א', בוא תברר מה אתה רוצה. שלב שני, תברר איך משיגים את זה ברמה הלוגית. אם יתברר שהדרך היחידה זה להקשיב לאלוהים, תקשיב לו. אבל אתה עוד לא ברור לך מה אתה רוצה. עוד לא ברור לך אם זה אפשרי להשיג את זה. בכל מקרה, מה שאתה אומר זה שבסופו של דבר לא יהיו לי שאלות. כי כל השאלות שלי נובעות מרצונות שלי. לא, אני אומר שהמיקוד, אם יהיו שאלות או לא יהיו שאלות, זה נושא אחר. אני אומר משהו, המיקוד צריך להיות מה אני רוצה. ורוב האנשים ייתנו את התשובה, אני רוצה להרגיש טוב, והשאלה הבאה תהיה, אוקיי, ולכן איך אני מרגיש טוב? אם תגלה שאתה לא יודע איך להרגיש טוב, ושיש דרך אחת ויחידה להקשיב לאלוהים, תקשיב לו.
אבל אז, גם אז אל תעמיד פנים שאתה עובד את אלוהים. תגיד, כמו אתה אומר, אני עובד בחברת הייטק עם שלמי שם יותר מסכורת, תגיד, אני עובד אצלהם, כי אני חושב שהוא יסדר לי גן עדן אחרי שאני אמון. אני רוצה לדעת מה הסיבה הראשונה. אם אתה אומר שהסיבה הראשונה היא רצון... ראשי, מה לך לדעת מה הסיבה הראשונה? עוד פעם, מה לך אבל הסיבה הראשונה? מה לך, מה אכפת לך ממנה בכלל? יש שלוש סיבות ראשונות. מה אכפת לך, מה אכפת לך מהסיבה הראשונה? מה הסיבה הראשונה זה בעצם לשאול מה הסיבה שאני רוצה, זה אותו דבר. כמו לשאול מה מניע אותי. מה אתה רוצה להגיד? אתה הרי אומר שיש מחיר. אני חוזר בי. אוקיי. נניח שאלוהים החליט לעשות את משחק, הוא ראה מה קורה, הוא ראה שעם ישראל עבדים. כן? והוא החליט לעשות משחק, אני עכשיו עושה משחק אח גדול, מחדש. והוא אומר, אני מוצא את עם ישראל במצרים, וזה החוקים של המשחק האח גדול. אני קובע חוקים וכאלה וכאלה. והתשלום יהיה לדורי דורות. קודם כל, אתה באמת ראית תשלום לדורי דורות? בינתיים התשלום הוא גם תשלום של סבל לדורי דורות. נכון. נו. בינתיים כל מי שעזב את העם היהודי הצליח. אבל... נפמר במערכת הזו. נניח שהוא קבע... לא נכחד, הוא הפך להיות חלק מהמערכת. זה כמו שאומרים, כל מי שיצא מבית המשוגעים נכחד. הוא לא נכחד, הוא השתלב בחברה, זה הכל. אבל... נכחד מורשת. היו אנשים בבית משוגעים, שיום אחד הביאו להם רופא לבית משוגעים. ואתה יודע, ולאורך איזה זמן, יום אחד, הייתה איזו קבוצה קטנה בבית משוגעים, שמישהו אמרו לו, טוב, עכשיו אתה צריך ללכת לרופא. אנשים אמרו לו, ואתה אמרו לו, אתה יודע מה קרה להוא שהלך לרופא? הוא נכחד, הוא מת, הוא לא ראינו אותו יותר. כנראה הם חיסלו אותו. לא, לא חיסלו אותו, הוא פשוט התרפא והוא השתלם בחברה, זה הכל. זה כל הסיבה. כל מי שהחליט שהוא לא העם הנבחר, השתלב בחברה הרגילה. אבל החברה הרגילה גם חולת נפש, יש להם כל מיני אמונות. זה גם נכון. אני מדבר מהבית הדתי שאומרים, אנחנו הנורמליים, הם המשוגעים, אנחנו העם הנבחר. וכל מי שהשתלב בעמים, השתלב בעמים, יצא חופשי, יצא מהכלא, הפך להיות חלק מהעולם. לא, הוא נכחד. מי זוכר אותו? מה זה מי זוכר אותו? יש שני אנשים שזוכרים אותם. מה אתה רואה שאלה שעשו הכי טוב, אבל יש שאלה שעשו הכי רע. זה שאלה זוכרים אותך, זה לא סימן טוב בך. זה עצם נשארת האחרון בבית משוגעים, ועוד לא הצעת, זה שעוד לא התרפאת בבית חולים. אחד אומר, אתה יודע כמה ותק יש לי פה בבית חולים? אני כבר 20 שנה נמצא פה כל עם רצוף. בלי חופשות. אתה מתגאה בזה? זה אומר שאתה חולה אנוש. אם אתה כבר 3,000 שנה סובל מהמחלה, עוד לא הצלחת להבין שהכל בסדר, ואתה לא צריך להגיע לשום מקום, זה סימן רע, לא סימן טוב. יש לזה אבל השפעה, יש לזה השפעה על הכל. נגיד עכשיו דוגמה, נגיד עכשיו נגיד שלחו, נגיד שלחו לחלל את בעלי החיים האלה, נכון? עכשיו הרי החזירו בעלי החיים מהחלל. לא, עכשיו, לטאות, עכברים וזה וזה. מי הכי שורד בחלל? איזה חיה שורדת בחלל בחוסר תנאים? החיה הכי פרימיטיבית. ככל שיותר פרימיטיבי. הדקן. או לטאות, או החיידקים, או האבק. החיה הכי פרימיטיבית היא תישאר אחרונה. זאת אומרת, אם לדוגמה יש מורשת שנשמרת הרבה זמן, זה בגלל שהכי פרימיטיבית, בעיקרון. ובגלל זה האחוזי הזוכן עובר למשל... זה, אולי פרימיטיבית. לא, הזוכן עובר לאלה שעזבו את הדת. נכון. תראה לי זוכן על הדתי. אבל במה מתבטאת יהדותם? מבחינת הגזע, כאילו, אתה יודע. המשך הדורון. אם בן אדם היה בבית משוגעים והצליח לצאת ממנו, מגיע בפרס נובל. אני לא צוחק, אני מדבר ברצינות. אני אסביר לך עוד פעם. תראה, אלה שלמדו תורה, אף אחד מהם לא זכה בפרס נובל, נכון? כך נגיד את הרב עובדיה יוסף לדוגמה. אם נגיד עכשיו אתה זורק אותו במדבר, עם כל התורה שהוא יודע, שיש בה את כל החוכמות שבעולם, הוא יודע להביא מקוס מים, תביא בדואי ותביא אותו. מי מוצא את המים קודם? תראה, רב... אני אומר שהחוכמות של כל התורה, הרי בתורה יש את כל החוכמות. אני לא מדבר על תורה, בתורה יש את כל החוכמות. לא, אנחנו מדברים על פרס נובל. בתורה יש את כל החוכמות שבעולם, נכון? כל הרבנים בעולם יכולים להמציא גפרור. עם כל החוכמה של כולם ביחד, כולם ביחד שימו אותם בחדר, תביאו להם אפילו את החלקים של הגפרור, יודעים להרכיב את הגפרור. יש את כל התורה, את כל החוכמות שבעולם, נכון? תמציאו לי גפרור. מה הם המציאו כל השנים? מה היהדות המציאה לעולם? מה חוץ מאוד הלכות ולהגיד זה מותר וזה אסור? מה הם פיתחו? מה הם בנו?
מוסר, מה זה מוסר? לייסר אותך. מה זה מוסר? להגיד לך, זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה מותר. אבל מה בנו? מה פיתחו? מה תרם? היהדות 3,000 שנה כבר קיימת, החוכמה הכי עתיקה בעולם. מה היא תרמה לעולם שאתה יכול להגיד, זה נרשם המצאת הגלגל על שמו. המצאת הרכב על שמו, המצאת הזה על שמו, המצאת הזה על שם היהדות. תרמו אותך. איזה טכנולוגיות היהדות פיתחה? אם לא היה, אז לא היה אותך. לא היה את השביל הזה. תראה, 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 תראה. רגע. העולם עצמו. איזה המצאות נזקפו לתרבות היהודית? ההמצאה לא לרצוח. אני לא יודע אם גם המצאה לא לרצוח נזקפה לתרבות היהודים, וגם היהודים בתורה כבר על הפרק הראשון זה רצח את אחיו. ובפרק השני זה רצח את אביו. בפרק השלישי זה רצח את אשתו. בכל הפרקים זה זרק אותו לאי, זה זרק, כולם רציחות. מה? זה המציאו שיש אלוהים אחד. זה המציאו שיש אלוהים אחד. האמונה בעל האחד. רגע, הם לא המציאו שיש אלוהים אחד. עכשיו תקשיבו. אתאיסט, יש טענה שאומרת שאתאיסטים לפני שהם מתים, אם יש להם בעיה, הם הולכים לרבי, נכון? Okay. בואו נבדוק מה האמת. האמת היא שיש אתאיסטים שכשהם רואים שהם על סף סכנה, הם הולכים לרבי. אבל לא כל האתאיסטים כשרע להם הולכים לרבי. לעומת זאת, כל רבי שחולה הולך לרופא, נכון? זה הפוך. זאת אומרת, הרב, האתאיסט אומר, כן, אתה, כשאתה תהיה על סף מחלה, אתה תלך לרבי. כן, ואתה הרבי, כשאתה תהיה חולה, אתה לא תלך לרופא. כמה רבנים אתה מכיר שכשהם היו חולים אמרו לא, אני מאמין באלוהים שירפא אותי? אבל הרבי לא אומר שאלוהים ירפא אותו. לדעתי האנלוגיה הזאת לא נכונה. מה אתאיסט לא חושב שאלוהים ירפא אותו? אבל הוא בכל זאת הולך אליו. בכל זאת הוא הולך לרופא? לא, הרבי לא אומר, הרבי אומר תלך לרופא. הוא להפך, הוא אומר תלך לרופא. ברור, כי הוא יודע שהתורה שלו יכולה לרופא. ברור. למה? אבל אתה לא מבין שזה הפרדוקס. ברור, כי מלכתחיל להודע שהוא לא יכול לתת כלום, אומר לו תקשיב. בוא נעמיד פנים שאני מנהל את הכל, אבל אם תלך הבא, לך לא הוא יפתוח את הבעיה. כאילו, בוא נעמיד פנים שהכל מאלוהים, ושהמצוות אחריות אחרי לטוב ולרע, ושאלוהים עושה הכל, תקשיב, אבל אם תלך הבעיה אמיתית, ותראה שאתה לא יכול להתמודד, בבקשה לך לרופא הוא יפתוח את הבעיה, כי שם עובדים לפי מדע, שם אין שום קשר לאלוהים. זאת אומרת שכשאתה מגיע לבעיה אמיתית שאי אפשר לפתור אותה, למי הולכים? למדען. לבעל מקצוע. נכון. למה הרבנים, נגיד שיש רב חולה, למה הוא לא אומר, עכשיו אנחנו נאסוף את כל הרבנים, בתורה יש את כל החוכמות, בתורה יש את כל החוכמות, בוא נאסוף את כל ספרי התורה. נמצא את התרופה למחלה. למה צריך ללכת, למה צריך ללכת לרופא? לך, יש לך תורה, אתה יודע הכל, נכון? תפתור את זה מתוך התורה, למה צריך לרופא? אתה, לא, כי במבחן התוצאה, אתה יודע, יש בסוף מבחן התוצאה, מבחן התוצאה, עם כל הכבוד לאלוהים ולזה ולתורה ולחוכמה. זה תחומים שונים, זה חלק מהמגלות. אבל התורה יש לה את כל החוכמות, התורה יש לה את כל החוכמות שבעולם. נכון, ובתורה גם כתוב, גם כתוב. למה זה כתוב? אבל זה סתירה פנימית בספר. אבל זה סתירה פנימית בספר, זה כמו שמישהו אומר לך, תקשיב, תעבוד אצלי, את המשכורת תיקח משכן. מה, מישהו אחר? אבל זה לא מה שהוא אומר. אני מנהל את הכל, אני מנהל את הכל, אני אחראי לה. כמו שאתה אומר למשחק, שהמשחק הוא בצונות, זה כל כך שאתה רצונות שלו, אז לפי הפרשנות שלהם, אז מה זה נתן לי לדעת שאתה... הם אומרים שיש, אם אלוהים אומר, זה המשחק, זה הכללים. אני מבין, אתה אומר, הוא אמר כזה דבר, תראה, יש משחק, אם אתה חולה, חלק מחוקי המשחק זה ללכת לרופא. יפה, אז איזה פריבילגיה, אם בסופו של דבר אני בכל מקרה צריך ללכת לרופא, אז מה זה נתן לי שאני מאמין בך? אני לא מזה קשור. אבל הרב אומר לא, זה שאתה מאמין באלוהים, זה נותן לך קרדיט וזה וזה. קרדיט בקשר למה, למחלה שלך? זה לא קשור למחלה. ברור. לא, לא נכון. לא נכון, אבל התורה לא כתוב שה... אלה שמאמינים שאתה מתפלל כדי להיות בריא, או להביא מזה מחלה, או כדי שמישהו אחר יעשה מחלה, אז זה לא נכון. אתה לא מתפלל כדי מישהו יחלים, או מישהו יתעורר מלתרדמת. מה? אתה מתפלל כדי שרופא. איזה דברים, איזה דברים. כמה התפללנו שם. אפשר כל אלה שהתפללנו, נגיד שהשחקן יאבי כהן. תקשיב, תסתכל לפה. כל אלה שהתפללו בשבילו. נכון. התפללו בכלל בשביל שהרופא ידע מה לעשות. נכון. נכון, ברור, אבל התפללו בשביל הרופא. היה מפח נפש מאוד גדול את האנשים, וזה מה שקורה בדרך כלל, שאנשים מסגלים לעצמם אמונות לא נכונות. אוקיי? אני אומר, אם אתה מסביר את היהדות בצורה נכונה, לא זה בצורה נכונה. בצורה שאיך שרוב... אני מסביר משהו פשוט. זה שהם יסבירו לך שאתה לא צריך להתפלל כדי שאלוהים ירפא אותך. אתה מתפלל בלי קשר. בלי קשר לכלום. אז למה אתה אומר רפאינינה? למה אתה אוספת את הסעיף הזה לתפילה? אני לא אומר שזה הדעה שלי, אני אומר שאני אסביר את ההסבר של הדעה. אבל בתפילה עצמה כתוב תרפא אותי, לא כתוב תרפא אותי. אלוהים עושה לפי מה תחוקים. אבל בתורה עצמה כתוב תרפא אותי, כתוב בתפילה תרפא אותי. נכון, אתה חלק מהמשחק, אתה אמור להתפלל, כמו שיש לך רצונות.
וזה חלק מהמשחק, אז גם פה, חלק מהמשחק. ואם אני לא רוצה את המשחק? לא תרצה. יפה, אז לא חייב. אם זה רק משחק, אז לא בא לי לשחק אותו. מה אני מנסה, אבל היהדות אומרת לא, אבל זה לא משחק, זה אמיתי. אף פעם לא שמעת שאמרו לך שהתורה זה רציני ולא משחק? פרס נובל, מה שבאתי להגיד שפרס נובל קיבלו אלה שהלכו ללמוד, לא אלה שהלכו ללמוד תורה. כל אלה שהמציאו, כל היהודים שהמציאו דברים, זה רק אלה שעזבו את המערכת. הסיבה שמכירים את היהודים זה רק אלה שעזבו את המערכת. זה לא משנה, זה הבל וזה הבל. כמו שאתה אומר, אין הבדל בין חוכמה לטיפשות. אוקיי, אבל מההיבט הזה, שזה הבל וזה הבל, אז גם אין משמעות לגנו וגן עדן, אין משמעות לטוב ורע. אבל גם מההיבט הזה, זה משמעות להבל. רגע, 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 איך, מי עזב את המערכת? מה זה הבל? מה זה, המערכת? עכשיו נזכרתי שאתה שאלת אותי את השאלה הזאת לפני כמה ימים. איזה מערכת? מה שאל? על הפרס נובל הזה. למה יש אחד ששומר אתה מכיר בן אדם שלמד תורה הרבה שנים ומהלימוד תורה שלו הוא מוציא המצאה שזכתה בפרס נובל? כן. זה לא נכון. לא, הוא למד אבל גם את ה... תגיד לי, תגיד לי, אתה חושב. הוא למד במתמטיקה, גם דתי. אני מכיר, אני מודה, הוא פחות מכיר את האינטראקציה, אבל האינטראקציה זה ככה, בוא לא נעשה דרך. שאלו אותי שאלה. תקשיב, האינטראקציה זה ככה, זה לא ככה, זה בהפסקה, זה במפגש. אוקיי, נסביר עוד פעם? במפגש זה כן. כרגע כן, במפגש זה ככה, בהפסקה זה ככה. אוקיי? מי ששמע וידאו, לא מי שרק שומע את ה-MP3, לא מה, ככה, ככה. רגע, אני, איך שאני כבר סיגנמתי את המשפט, אני כבר אמרתי אותו מלכתחילה, שהוא המציא את ההמצאה מתוך הלימוד שלו. מה, חקרתי הרבה שנים גמרא, ומתוך זה פיתחתי טכנולוגיה חדשה, למשהו. דרך אגב, אם היית מבסס את הטכנולוגיה על סמך חוכמת חז"ל, רוב הבניינים היו נופלים. מה זה? עובדתית, כדור הארץ. אני לא מבין מה להגיד על הטענה הזאת, אני מסכים איתך לגבי זה. אתה אמרת כדור, יהודים שקרס... תורה בגויים אל תאמין, חוכמה בגויים תאמין, זה בדיוק מה שאומרים. כלומר, אם אתה רוצה שזה יעבוד, לך לגוי. אתה רוצה להתפל שם, לך לרבי. אומרים את זה בריש גלי. ואתה גם בולט. אתה יכול להסביר. אבל תבין מה זה אומר. לא. אתה מבין מה זה אומר? תרצה לדבר איתו. אוקיי, מה זה אומר? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שסופו של דבר זה הרגע של אתה תקבל פרס נובל. שאתה תוצאה של היהדות. ואתה תוצאה של יהדות. נכון, אתה צודק. ואת הפרס נובל הכי גדול שיש. אתה צודק. אני חושב כך. אתה צודק, הכל בזכות היהדות. נכון? הכל גם בזכות ההודים. מה קדם עם ההודים או היהודים? ההודים. איך אנחנו יודעים? כי ההודים עוד משתחווים לפסל שיהודים ניסו לחסל פעם. אז הכל בזכות ההודים. לכן ההודים צריכים לקחת את הקרדיט. הוא עכשיו אמר. הוא אמר עכשיו שהוא רוצה שכל מה שאני מבין זה בזכות היהדות בכלל. זה מה שהוא ניסה לומר עכשיו, לא שמעת? בסדר, אז אתה אומר בזכות ההמשכיות של היהדות. מה הסיכום של כל מה שאני אומר? רגע, שאתה קם בבוקר... פרס נובל, לא זה היה מזה שהתעמקת בחוכמה אחרת. לא, אני אסביר זה. כי רואים שבאופן יחסי בכל העולם, שיהודים יחסים את המספר האוכלוסייה יותר חכמים. קודם כל, תלמד משהו. כשיהודי אומר לך משהו, אל תאמין. אם יהודים אומרים, ממי שמעת את זה? מיהודי, נכון? קודם כל זה חשוד. זה סטטיסטיקה? אתה גם יהודי, ידוע. ליהודים הכל ידוע, ידוע להם שיש גיהנום, ידוע שיש גן עדן, ידוע, הרבה דברים ידועים. אני כשבן אדם שיש לו אינטרס אומר לי אינפורמציה, קודם כל מעדיף לחשוד בו. למה אתה מחליט? קודם כל כמודל, כשמישהו אומר לך משהו ויש לו אינטרס שזה יהיה ככה ולא אחרת, אל תאמין לו. גם אם הוא אומר לך, הנה חתימות וזה, אל תאמין. אתה יודע, ביהדות מזייפים חתימות, הכל בשעה, הכל, זה נוהלים אפילו, אפילו לא תגיד שעושים את זה פעם במאה שנה. כל מערכת בחירות מזייפים חתימות, מזייפים זה, הכל, זה מערכת של זיופים ושחיתות אחת ולכן, כשקודם כל... תגיד לי, אתה עושה מסע גם? מה? לא, על הקטע שמזייפים נגיד חתימות של רבנים, אתה לא זוכר את כל מה שעכשיו בבחירות. נו, ומה, חוץ לא אומרת לו, אין את זה?
אבל שם, אבל שם, אבל החילונים, אבל החילונים לפחות מתבייש בזה, החילונים מתבייש בזה, אומר אני מתבייש, אז יפת, הוא הכניס אותי לכלא, הדתי אומר, מה פתאום, אני גנד את זה לשם. אסד ומובארק לא התביישו בכלל בזה. גם הם דתיים דרך אגב. בסדר, אבל הם גם לא התביישו בזיפים של הבחירות שלהם, שהם זכו ב-99. אני לא מאשים רק את היהודים, אני מאשים את כל הדתיים. סתם, תקשיב, מה אני מנסה לומר? קודם כל, האינפורמציה שאומרת שיש יותר יהודים זוכים פרס נובל, קודם כל, אם שמעת אותם יהודי, תחשוד. קודם כל, תחשוד. לא אמרתי לה נכון, תחשוד. לא נכון, לא סבל. עכשיו, בהנחה שזה נכון, ותבדוק למה זה נכון. כי באופן, ותבצא בדיקה למה זה נכון. קודם כל, אולי שיחדו, אולי אלה שבחרו את זוכי פרס נובל, גם הם יהודים. לא יודע מה הם בחרו. בסדר, אבל היו מספיק חכמים לשחד ולהגיע ולבנות כל מערכת. הבנתי, זה כמו הטייקונים שהם נהיו מאוד עשירים מזה שהם הצליחו לגנוב יותר. אז זה לא שהם כל כך חכמים, פשוט יודעים לגנוב יותר. לא, אבל גם לגנוב יותר צריך להיות חכם. הבנתי, יש לך את שמוכות שלו בלגנוב. בסדר. תקשיב, תקשיב. אם בן אדם זכה בפרס נובל, זה בגלל שהוא למד, אתה יכול לבדוק למה הם זכו יותר. לא יודע, כי הם למדו בבתי ספר יותר טובים, כי היה להם יותר קשה, לא יודע מה, תבדוק, באופן מעשי. קודם כל לא יודע אם זה נכון, קודם כל לא יודע אם זה נכון. אם זה נכון, תבדוק. סטורית, זה רק סטורית. זה אני חודר פה, זה כל כך זה מתחיל לרדת. אתה יודע, זה סטטיסטיק. לא, אבל זה לא טענה. זה נכון, דתית, בתור עובדה. אבל זה לא נכון מה שאתה אומר, למה זה לא נכון? כי באותה תקופה זה לא שאלה בכלל, כי הם למדו יותר. מאחר שהם למדו יותר והם למדו לקרוא ולכתוב, לכן הם היו יותר חכמים. אבל הם היו חכמים למרות שהם היו יהודים, לא בגלל שהם היו יהודים. אם גויה לומד לכתוב, הוא היה גדל בחברה שבה מלמדים יותר, דרך אגב, מה המגמה העולמית? המגמה העולמית באמת משתנה. דרך אגב, ברמה העובדתית, המגמה העולמית של זוכה פרס נובל משתנה. איך אני יודע? איך אני יודע שאם היא לא משתנה, היא תשתנה? איך אני יודע את זה בוודאות? כי המגמה הכללית של הדירוג, איפה הישראלים מדורגים במתמטיקה בעולם, זה יורד. איפה מדורגים מדעים בעולם, זה יורד. איפה מדורגים זה בעולם, יורד. הייתה תקופה מסוימת שלפני כמה עשרות שנים שבה העם היהודי עדיין עכשיו היה הכי מתקדם, ברמה השכלית, כי הוא היה יודע לקרוא ולכתוב, שאר העמים לא ידעו לקרוא ולכתוב, באופן יחסי. עובדתית, עובדתית, בעוד איקס זמן, העם היהודי, מאיפה יצא לך פרס נובל? מי יצא מאח הגדול יצא פרס נובל? מי יצא פרס נובל? זה רק אור לגויים, זה רק אור חכם. לא! כי אם הם הביאו את כל הדברים האלה לעולם, והעולם מתפתח ומגיע למצב שלהם. אבל מה קורה אם אתה מדליק למישהו את האור ואתה נשאר בחושך? מה אתה אומר? אור לגויים? בסדר, למדת לקרוא ולכתוב, למדת אחרי מקרוא ולכתוב? נכון. האם זה הופך אותך לעם הנבחר? לא בהכרח. אתה נבחר גם בזה שלמדת אחרי מקרוא ולכתוב? אחרי נורמה שהעם הנבחר, זה בא להגיד, אנחנו יותר טובים מאחרים. בשום, לא תמצא שום רב שיבוא ויגיד לך, אנחנו יותר טובים מהגויים. זאת אומרת, לא תמצא שום רב. הפירוש הזה הוא פירוש לא נכון. באמת, לא תמצא. כן, הוא פירוש לא נכון. אם צריך לומר לך את זה, אז הרב הזה טוב. לא, אבל אתה עכשיו... הפירוש הזה... אתה לא תמצא. אתה לא תמצא מקום שכתוב, אתם קרואים אדם ואין עובדי אלילים קרואים אדם. אבל מה הפירוש של זה? שמיש... מה זה אדם? מה זה אדם? אדם? עובד אלילים הוא לא אדם? הוא לא בן אדם? אם אתה מפרש את הפירוש מילולי, יש לי שאלה, יש לי שאלה. אתה יודע באמת להגיד שהעובד אלילים הוא לא אדם? תגיד לי גוי שנופל לבור בשבת, צריך להציל אותו? אתה הולך לדוגמה הזאת, הדוגמה הידועה, שדרך אגב, גם על הדוגמה הזאת, אין לך כמעט שתוזר. דבר איתי, מה אכפת לך מהם? דבר איתי, נו. לא טוב, תשאלה. נו. יש, בכל המקומות האלה שכאילו מוצאו סתירות, יש הסברים, ולא הסברים מדוצים. אז מה הסבר? תביא את ההסבר. אני לא יודע, לא זוכר. זה תפיסה דתית. יש הסבר, אני לא יודע אותו. כי אני לדעתי אותו, אני לא זוכר אותו. אני אומר לך בכנות, ידעתי אותו, אני לא זוכר. אז יפה, כרגע אתה זוכר אותו? לא. לא, אז אני אגיד לך מה שאתה לא זוכר. אבל אם תעבור בשיטה של סתירה, כל דבר כבר. הפוך, מה שאתה לא זוכר זה היה משהו אחר. לא, אז אם תעבור בשיטה של סתירה, אולי תגלה את האמת בסוף. סבבה, בסדר, אני לא בא... מה זה, אני לא זוכר את התשובה, אבל יש תשובה. אבל אני לא בא בקטע של אנטי, אני אומר, בקשה הזאת של לבוא באנטי, נגד אדם, נגד אדם, אני לא בא בקטע הזה, אני לא בקטע של... עכשיו, למה אני לא אנטי דתי? למה אני בעיקרון לא אנטי דתי? למה לא אנטי דתי, לא אנטי יהודי? אני בכלל בעד ההפך של היהודי. הרי האנטי הגדול זה יהודי, הרי מי שהתחיל להגיד זה טוב וזה רע ואם לא תעשה את זה תיכנס לגנום, הרי זה יהודי. הרי אם היהודי מלכתחילה לא היה אומר, אני העם הנבחר ובמתן תורה ממונם של עובדי אלילים מותר ליהודים, זאת אומרת במתן תורה בגלל שהם לא קיבלו את התורה, אתה מותר לך לגנוב גוי בעיקרון. אם אתה עכשיו בסתר במדבר, יש גוי, יש יהודי וגוי ואתה צריך לגנוב, או אתה רוצה לגנוב אפילו, תגנוב מהגוי. אם הוא לא ידע. אם הוא ידע ואחר כך הוא יאשים את יהודי הבלגן, אל תגנוב. מי אומר שאני נכון, איך הוא פוסק הלכה שהוא יכול להנהן בראשו. נכון או לא נכון?
זה ההלכה, ההלכה, ההלכה. יש עוד משהו יפה. הסיבה שאתה לא גונב לגוי, זה בגלל שלא אחר כך יהיה בעיות, שלא יחילו לשם, שלא ירצחו אותך אחר כך. אבל בפורמלי, אם הגוי לא יודע, הוא גוי, הוא קיבל תורה? לא, נכון? יפה. הממונה הותר לך. זהו, מותר. תבדוק אם אין מצלמה, מותר לך לשדוד. זה הכל. זה הסיפור. עכשיו, עכשיו. החלק של ההתנסות, ומחות עם חיית זכר המלאק, ועניו יותר טובים מאחרים, ויש אלוהים אם אתה לא תקשיב לא יבוא מה יקרה לך, זה מסורת יהודית. הם האנטי. הם התחילו בנגד, באנטי. אני בסך הכל אומר שזה לא מחויב. אני לא אמר, אני בסך הכל אומר, לא נכון, לא חייב להיות נכון, לא חייב להיות נכון, לא חייב להיות נכון. יש עוד משהו יפה שיש. אני בסך הכל בא לבן אדם, שורא שרע לו, ואומר, תקשיב, למה אתה מפחד מאלוהים? אתה לא צריך לפחד. אתה יכול, יש לך עוד אופציות, אתה יכול לעשות ככה, יכול לעשות ככה. לגבי הדברים שאמרת, האחרונים שאמרת, לגבי המלאק, וזה גם, שוב, גם לגבי הדברים האלה, זה לא, הדברים לא כפשוטם. זה לא שכאילו, אתה רואה, המלאק תכלל אותו. אוקיי, עכשיו יש עוד פעם. אוקיי, עכשיו יש טענה נוספת, יש טענה נוספת שאומרת, התורה זה בכלל לא כפשוטו, זה רק משל ונמשל. התורה שאמרה, מחות תמחה את זכר המלאק, התכוונה לומר, תמחה את הספקות שבלבך. איך אני יודע שלזה התכוונה? כי המילה המלאק, המילה ספק, זאת אוגמטריה. ואם זה פירוש יותר הגיוני, יכול להיות שהתורה לא תתכוון לפירוש הגיוני, וכי היא תתכוון באמת תהרוג תינוק בהריסתו אם הוא נולד, אם אבא שלו היה המלאקי. הרי היטלר היה 4 שנים הרג, והיהודים הורגים אחרי 1,000 שנים, מה יכול להיות שיהודי, אבל לפי התורה, אם אתה מוצא מישהו שאבא שיש לך הוכחה שהוא היה המלאקי לפני 1,000 דורות, אתה לא צריך להרוג אותו. אבל אחי, היהדות היא כל כך אכזרית, יותר מהיטלר, יותר מהגרמנים, ועדיין מתלוננת. הרי מה אתם מתלוננים על היטלר? תבדקו את המקד מוסר שלכם, שאומרים, עכשיו, אלא מה? אתה אומר, לא, זה לא יכול להיות זה כפשוטו. המלאק, הכוונה ספק. סבבה, אני מקבל את הפירוש הזה. אבל אז גם אל תבערו אש, זה הכוונה אל תכעסו. ואז גם גנוב וגן עדן זה מטאפורה אחרת. לא, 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 לא דיברתי על פירוש המטאפורה. דיברתי על זה שאם אתה רואה, לדוגמה, אתה רואה פלסטיני, למשל, כן, שבא ומנסה להרוג מישהו, כן, מנסה לרצוח מישהו יהודי, אוקיי? אז שיבוא ויגידו לך, תשמע, אל תהרוג אותו. תפוס אותו, שים אותו באזיקים. ושיגידו, הקם להורגתך, השכם להורגו. אבל מה זה קשור ליהודי ולפלסטיני? אני חושב להגיד, שההבנה שלנו... מה זה קשור ליהודי ולפלסטיני? אתה יכול לקחת יהודי שרוצה להורג יהודי. מה אתה עושה? בסדר, נכון, גם נכון. אז מה קשור ליהודי ולפלסטיני בכלל? שזה מה שאני אומר, שאתה יכול לבוא להגיד, מצד אחד אתה יכול להגיד, מישהו בא לרצוח אותך, אתה יכול להגיד, למה לרצוח? למה לרצוח בן אדם? אתה יכול להגיד, לא נעזוק אותו, או נהרוג אותו, נכון. אבל מה זה קשור ליהדות? שזה המלך. ואיך אתה יכול להסביר על שישות שרים מאישה... המלך זה, המלך שבא להורגך, לדוגמה, אני יכול, אתה יכול להסביר את זה ככה, מה זה המלך? זה שאתה יכול להסביר את זה ככה זה נחמד, אבל אתה יכול את כל התורה להסביר איך שבא לך, זה לא הפירוש. נכון, אני אומר, תפתח את הספר, כתוב לי זה המלך. כשאתה בוחר לפרש את התורה, את היהדות, כהתנסות, כזה, אז אני אומר, אתה רואה רק צל אחד. את האמת, אני מסכים איתך. ולכן אני חושב שכל מקום בתורה שאתה חושב שהיא מתנסית על אחרים, תפרש את זה במובן ההגיוני, במובן שלא הוציא אותה לא בסדר. מסכים איתך. וזה בדיוק מה שאני מנסה לעשות. אני מנסה להעביר מסר שגם בתורה שכתוב אתה חייב לעשות ככה ואסור לעשות ככה, לא יכול להיות שבאמת התכוונה לזה. סתם לעשות חרה? שאלוהים אמר, אם לא תעשה ככה, אני לא אוריד לך גשם. זאת אומרת, הוא לא באמת התכוון. זה לא הגיוני, בדיוק, זה לא הגיוני שלא הגיוני. נכון, הוא התכוון לומר, תקשיב, אם אתה תאשים את המציאות, יהיה לך רע. הוא התכוון לומר גשם, הוא התכוון לומר שכל. מה זה גשם? גשם זה שפע. הוא התכוון להגיד שאם אתה לא תקיים את מצמותיו של האל, אם אתה לא תראה שהכל זה אחד, כי האל הוא אחד, ואם אתה לא תראה שהכל אחד, אז לא תקבל שפע של שכל ושפע של ברכה בחיים. סבבה, אם זה הפירוש של התורה, אני חותם. אין בעיה. אני, אין לי שום דבר נגד התורה, יש משהו נגד הפירוש שאתה מפרש. אין בעיה, אם תפרש את התורה בדרך, בדרך יותר נחמדה, סבבה. אני אומר שהתורה, היהדות לא סותרת את... אתה מתכוון לומר, הפירוש מסוים של הפרשים. הפירוש המקובל, כן, שאנשים טוב, בדרך כלל תוסעים... לא, המקובל זה לא נכון, לא נכון, לא נכון. הרבי בסופו של דבר, הוא לא נוסע בשבת לים, נכון? בסופו של דבר. למה? הוא מפרש את זה על פי הפשט. מי שעושה בשבת מות יומת גם. זה רע למטרה מות יומת. לא, אני אומר, גם זה, זה לא סותר. גם פירוש המקובל, הוא לא סותר את מה שאתה, לדעתי, את מה שאתה מנסה. לא מצאתי בינתיים סתירה. זה שכאילו הגישה, לפעמים... ברור שלא מצאתי סתירה, כי כל פעם שאתה מוצא סתירה, אתה משנה איך שאתה רוצה. אבל זה אותו דבר, אתה חושב גם הפוך. אני לא חושב שיש סתירה. אני חושב שסתירה יכולה להיות קמת בין שני פירושים. זה שיש ספר תנ״ך, אם היינו רוצים, היינו הופכים אותו לספר החכם בעולם. ומצד שני, גם את העיתון יכולנו להפוך לספר החכם בעולם. אז יפה, אז למה לבוא בגישה אנטי? לא אומר שאתה עושה את זה. אני לא אומר שאתה עושה את זה. אני אומר שאנשים באים לברר את האמת,
וזה אני אומר, גם אני, אם אני בן אדם דתי או בן אדם לא דתי, אני רוצה להגיע לאמת. למה אני רוצה? למה יש לי רצון לסבבה? בסדר, אבל נגיד אם אני רוצה להגיע לאמת, אם זה הרצון שלי? בהנחה שזאת המטרה. כן, אז אני לא בא ואומר, תשמע, ילדים מתנסים, ילדים וזה, זה. אני לא, אני לא מסכים. גם לא בא לנו צריכים, לא מוסלמים. למה? עדיין יכול להגיד היהודים ולא היהדות, אין? ותגיד היהודים שאני מכיר. כן. תגיד, הכרתי יהודים שהתנסו עליי. כן, אבל אני אומר, יש הרבה אנשים, כאלה ואחרים. בכל מיני מקומות, שבאים בגישה של אנטי, וזה חבל, לדעתי זה חבל. כי... בסדר, אבל האנשים האלה שבאים בגישה של אנטי, הם בדרך כלל גם אנטי המציאות. אל תיקח את זה אישי, זה לא משהו פרסונלי מול היהדות או מול זה הדת. לא, אני לא... הם גם אנטי מול המציאות. אני לא חושב אישית. שמעת אמרתי, אמא שאכפת לי, זה אני עצמי, בן אדם שיש לו... בן אדם שהוא מחפש את האמת והוא מזייף, אז הוא גם נגד המציאות כשהוא צריך לא להיות נגד המציאות. הרי זה אותו דבר גם המציאות. אם את המציאות אתה תפרש בדרך יותר נכונה, גם לא יהיה לך בעיות זה אותו דבר, לא? כן, מסכים. שמה אני מנסה לומר? מה הסיכום? הסיכום הוא שהפוקוס איפה צריך להיות? ו? איך טוב איך להשיג את זה? טוב, הבנו? כן, תוסיף אותה. בקטע של העם הנפעל, אפילו יכול להיות, אפילו אם אנחנו... הוא אומר, כל פעם שאתה רואה את זה כהתנסות, תפרש את זה בדרך אחרת. זה מה שהוא אומר. כל פעם שאתה מתאר להתנגדות במציאות, הוא אומר? כן, זה מה שהוא מנסה, זה הפירוש שלו. מה שאני רוצה להגיד, שאפילו אם אתה חושב, אם אני חושב, או אתה חושב שאתה יותר טוב, אל תשתמש בזה, כי אם אתה משתמש בזה, אז אתה כבר לא יותר טוב. השאלה מה האמת, האם אתה יותר טוב או לא יותר טוב? במה? במה אתה יותר טוב? לא, אם אתה אומר שאתה נבחר, אל תגיד שאתה נבחר. אבל זה כללי, אני השאלה, נבחרת למה, נבחרת לעבוד דוגמה, אני אסביר לך משהו, גם אנשים שהם בבית כלא, הם גם כן אנשים שנבחרו. נבחרו כדי לגרום לך לא לעשות את הפשעים. אומרים, נגיד, זה משפט ראווה. נגיד שכולם ילמדו אותו. אנחנו עכשיו נבחר בך, נותן לך עונש חזק כדי שאנשים ילמדו מה לא לעשות. לדוגמה, העם היהודי הוא העם נבחר, גם ההיבט הזה. בחרו בו להראות מה קורה למי שמתנסה וחושב שהוא יותר טוב מאחרים. כולם ינסו לחסל אותו כל הזמן. כמו בספר, צורה פיישה. אבל תסתכל מבית מסוים, נגיד החוק, ההלכה היהודית שאומרת נגיד שאסור להתחתן עם גויים. למה לגוי אין חוק שאומר אסור להתחתן עם יהודי, אלא אם כן גם הוא דתי? תבין? אבל למה, מי המציא את ההלכה אסור להתחתן עם גוי? מה זה? זה לא התנסות. תגיד, אסור להתחתן עם מי שאתה לא אוהב, מי שלא שרפתו. זה מי שאתה חושב שאם תהיה תעשה לך רע. למה? כי הקבוצה שלך יותר טובה מאחרים? זאת אומרת, רגע, ביהדות כתוב אסור להתחתן עם אנשים חכמים, אסור להתחתן עם עשירים, לא. למה? כי זה טוב. אסור להתחתן עם גוי, למה? מה, גוי פחות טוב ממך? לא סתם שנאו את היהודים, לא סתם הייתה שואה, מה אתה חושב? בגלל המחלוקת, בגלל אני שונה ממך, אני שונה ממך, אני שונה ממך, אני שונה ממך, בוא נחסר לך וזהו. באיזשהו מקום זה כן. כאילו, אבל זה לא את הערובה, ככה לדבר. ואז הייתה התבוללות, ואז הייתה התבוללות, ואז הייתה התבוללות, ובכל זאת הייתה שואה. למה? כי ההתבוללות לא הצליחה. אם בעיקרון ההתבוללות הייתה מצליחה, לא הייתה שואה. לא, היה פה עוד משהו אחד, גם כאילו. זה לא שהם כאילו הוטמו באוכלוסייה. אם נגיד לדוגמה, התקופת ההתבוללות הייתה מתחילה נגיד 100-200 שנה קודם, אתה חושב, ונגיד שהייתה מצליחה שלא יותר יהודים, אתה חושב שהייתה שואה? אם במסעות הצלב, כל פעם שהיו באים וזה, אומרים, אין בעיה, אנחנו צריכים להיות נוצרים. אחרי 100-200 שנה, שכחו שהיה עם היהודי, נכון? אז לא, הייתה שואה. הסיבה... למה השואה לא הצליחה? בגלל שלא, הייתה התבוללות. הסיבה לסנאת היהודים היא פשוט סנאת השונים. מאותה סיבה שאני מנסה להגן פה על היהדות, שאנשים תוקפים את היהדות, הפחד מהשונה. זהו, כי נראית להם כמו התנסות, נראית להם כמו משהו שזה... ואני לא, אין לי, באמת שאני בא פה, אני מנסה עכשיו, כאילו לא, לא את היהדות. רגע, ומה שאתה אומר זה נכון. נכון. הסיבה שהייתה שואה לאדם עצמו, בגלל שהוא שנא את המציאות ששונה ממנו. לא דבר. למה לבן אדם אומר, אני מרגיש שהחיים שלי כמו שואה? הוא שונא את מה ששונה ממנו, הוא פתאום רואה מישהו שלא מבין משהו, הוא שונא אותו. הוא רואה מישהו שלא מספק לך מה שהוא רוצה, הוא שונא אותו. אז הוא מרגיש, מה, חיים שלי שואה, חיים שלי שואה, הוא רואה שהמציאות לא מה שהוא רוצה, והוא שונא את המציאות. נכון, זה נכון, זאת האמת. אבל אני שואל,